ממש מתרגש, זה סיום שאני כבר 4 שנים עובד עליו, משתדל לאט לאט לבנות אותו. אמר משנה י"ב מסכת עוקצים. טוב, אני מדבר קצת כללי לפני. אני רוצה לבקש שהלימוד היום, שהסיום יהיה לעילוי נשמת רבי פנחס בן קהת הכטמן, זכר צדיק לברכה. זה פירוש הקהת שכולנו מכירים וכולנו כל כך אוהבים. היורצייט שלו באלף שבט, שזה השבוע. אלף טבת, סליחה. סתם עוד משהו כזה חמוד שגיליתי אותו ממש לפני כמה דקות. אני מאוד אוהב גימטריות, ומצאתי שגימטריה קוראים לו פנחס בן קהת, פנחס קהתי. קהתי זה על שם אבא שלו, קהת שנספה בשואה. קוראים לו במקור הכטמן, אבל בגלל שנספה אז הוא עברה את השם שלו לקהתי. טוב, אז פנחס בן קהת זה גימטריה של ש"ס בשנה. ככה יפה. ככה גם להצלחת כל עם ישראל. טוב, כל הסדר האחרון של הש"ס משנה נקרא סדר טהרות. הוא עוסק בענייני טומאות וטהרות. אחד הטומאות זה טומאות אוכל, טומאות אוכלים. אוקיי, והמסורות הקודמות עוסקות בטומאות אוכלים כגון, כאילו עוסקות בעיקר בהלכות של למשל מאכל שיוחודו לאדם, שלא, כאילו שהכינו אותו, ייצרו אותו במיוחד שיהיה לאדם ולא לבעלי חיים וכל מיני כאלה, רק הוא מקבל טומאה, וכל שלא אינו מקבל טומאה. וגם אין אוכל מקבל טומאה, אלא אם כן בא לה משקה מלכתחילה, זה גם סוגיה בפני עצמה, וזה משקה שהוכשר לקבל טומאה. והמשקים הם בעצם יד שחרת דם, יין דם, שמן חלב, טל, דבש ומים. כן, ויש עוד הלכה של כל האוכלים שמגדלים בקרקע, כל עוד הם מחוברים לקרקע הם לא יכולים לקבל טומאה, רק כשמנתקים אותם הם יכולים לקבל טומאה. טוב, זה כל המסכתות שהיו פחות או יותר, לא כל המסכתות, חלק מהמסכתות שעוד עכשיו בענייני טומאת אוכלים. יש עוד טומאה בענייני טומאת אוכלים, זה טומאת עוקצים, שזה בעצם המסכת האחרונה מדברת. עוקצים זה לא המאכל עצמו, זה בעצם, זה משהו שמחובר למאכל, אבל לא אוכלים אותו, למשל קליפה. קליפה אתה לא אוכל את הקליפה, אבל שומרת על הפרי, שלא ייפגע, שלא יתקלקל. או שלמשל הגבעול, שמחברים אותו לפרי, אז גם הוא, האם שלה אם הוא מטמא או לא. ויש גם עוד שאלות אם הוא מצטרף סליחה, שאלתי על אחד מהמסכתות הקודמות, שכל דבר, כאילו, אם הוא פחות מכזית הוא לא מטמא, אבל אם הוא יותר מכזית, אז הוא מטמא. אז יש פה שאלות אם הגבעול או הקליפה, אם העוקצין הזה, הוא מצטרף לפרי, בעניין טומאת כביצה. טוב, כאילו מה נחשב חיבור לאוכל, מה נטמע, אם הפרי נטמע, אם הגבעול נטמע וכו'. טוב, משנה י"ב פרק ג' עוקצים. אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, שנאמר השם ודמותיה השם יברך את העם שלו. טוב, אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות. נתחיל עם ה-310 עולמות. למה דווקא 310? יש הרבה פירושים. סליחה, אמרתי שי, 310. שי, כן. שי, לא. המשפחה שלי. טוב, אז בעצם יש לנו שיטה של לא זוכר של מי. סליחה של משהו, זה לא זוכר של מי. שהוא בעצם אומר שזה כנגד התרי"ג מצוות. עכשיו יש לנו תרי"ג, ויש לנו עוד 7 מצוות דרבנן. שכפי שאתם יודעים, אני בטוח שאתם יודעים, חלק ממצוות דרבנן, אחד מהם זה הלל, ואחד מהם זה גם חנוכה. שזה בעצם גם מתקשר אלינו איכשהו. אז בעצם יש לנו סך הכל 620 מצוות, נכון? 613 ועוד 7 מצוות דרבנן.
ואומרת לנו הגמרא בסוכה דף נ"ב עמוד ב', יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא שעוזר לו אינו יכול. ואתה מדבר על המצוות, שבן אדם הוא בדרך כלל מתעצל לעשות מצוות, ואלמלא הקדוש ברוך הוא שעוזר לו כל יום לעשות המצוות, אז הוא לא מקיים את המצוות. אז אם כך, אנחנו ב-620, שמתחלק לשתיים, למה אחד לי, חצי לי וחצי לקדוש ברוך הוא, שאנחנו מקיימים ביחד טוב את המצוות, וחצי משש מתרי"ג ועוד 7, זה 310, שזה בעצם השי של י' עולמות. אז כנגד בערך כל מצווה שאנחנו עושים, אנחנו מקבלים עולם שלם. ועוד דבר שרציתי להגיד, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק. למה יש לנו את השתי צדיקים האלה? מה העניין? אז ספר לב יוסף, סליחה, קודם כל רבי עובדיה ברטינורא אומר לכל צדיק וצדיק, הוא אומר דעת התוספות יום טוב, בין האוסר ובין המדרש. גם יש מחלוקת לשם שמיים, יש כזה שאומר ככה ויש שזה אומר ככה, שתיהם מקבלים שתיהם צדיקים, הם מקבלים את 310 עולמות. תודה רבה יוסי. טוב, ויש את הספר לב יוסף, שבו רציתי יותר להתמקד, שאומר צדיק וצדיק, שיש שתי מיני צדיקים, בית מיני צדיקים. יש צדיק שמקיים לימוד תורה בעצמו, שהוא יושב בישיבה ולומד, ויש עוד צדיק אשר אינו יכול ללמוד בעצמו, למשל אין לו זמן, או קשה לו, לא יודע מה, אלא הוא מחזיק את התלמיד חכם. ואז בעצם הוא עוצר לו, בעצם כל מה שחסר לו וכל מה שהוא צריך הוא בעצם נותן לו, בין אם זה כסף, בין אם זה, לא יודע, הרבה דברים יש לעזור תלמידי חכמים. ואז בעצם רציתי דווקא להגיד לכם תודה רבה להורים שבעצם הם בעצם גם צדיק ראשון זה פשיטה, אבל גם צדיק שני שבעצם עוזרים לנו וכל דבר שאנחנו צריכים, כל דבר שבעצם גורם לנו נחת רוח שנוכל לשבת בבית מדרש וללמוד בלי יותר מדי לחשוב על בעיות אחרות, בלי פשוט להתעסק בתורה, לשמה, לבד, בלי שום דבר אחר. ובעצם מה שאנחנו רוצים תלמוד תורה, אומרים תלמוד תורה כנגד כולם. נכון, יש את המשנה במסכת פאה של אלו דברים שיש להם פירות בעולם הזה וכן קיימת בעולם הבא, כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, אנחנו גם זוכים לכיבוד אב ואם וגם בתלמוד תורה, וגם אתם זוכים איתנו ביחד עם זה עם שי עולמות שגם אתם מקבלים. טוב, תלמוד תורה זה בעצם, שנייה, סליחה, זה מצווה מיוחדת בפני עצמה, או מצוות אפשר למנות שליח. לא יכול להגיד למישהו, אחי, אתה יכול שניח בשבילי תפילין, אתה יכול לברך בשביל ברכה האחרונה, כל מיני כאלה. ותלמוד תורה, אתה בעצם התורה שאתה כן יכול לשלוח, בעצם את התורה, כמו שאמרתי. אז אתה בעצם גם זוכה. זה שותפות. שותפות, כן. טוב, הרואים מזכים אותנו, אנחנו שליחים שלהם. טוב, שם עוזלה אמרו את אין, השם יברך את עמו בשלום. בעיקר האמון. עדיין הלך סדר טהרות ושישה סדרי משנה, בדרך כלל נתן לך מסכת סדר טהרות, עדיין הלך שישה סדרי משנה. לא, סליק לה מסכת הקוצים, נשכם סדר טהרות, עדיין הלך שישה סדרי משנה. לא תתנשם מנך סדר טהרות ושישה סדרי משנה, לא תתנשם מנך לא בעל מדעת עדן ולא בעל מדעת, עדיין הלך סדר טהרות, בדרך כלל נתן לך סדר טהרות ושישה סדרי משנה, ועדיין הלך לא תתנשם מנך סדר טהרות ושישה סדרי משנה, ולא תתנשם מנך לא בעל מדעת ולא מדעת. הערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו ואנחנו מצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, וכולנו לידי שמך ולומדי תורתך לשמה, ואוהביך כמני מצוותיך כי לעולם יהי ליבי תמיד בחוקיך, למען לא יבוש את עולם לא אשכח פקודך כי בנו חייתנו, ברוך אתה אדוני למדנו חוקיך. אמן אמן סלע ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ששמת חלקנו ביושבי בית המדרש ולא ביושבי קלות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים דברים בטנים, אנו מילים והם המילים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורדים לבאר שחת, אנשי דמים וגמל יחצו ימיהם ואני בטח בך. יהי רצון לפניך אדוני אלוהי, כשם שעזרת נסיים סלט הערוץ ושסים ובשנה כך עזרי לי להתחיל סדרים וספרים אחרים ולסיים על ללמוד וללמד לשמוע ולעשות ולקיים את כל אמת דברי תלמוד תורתך באהבה. בזכות כל התעניינים ותלמידי חכמים ונסגרים בסלט הערוץ ושס סדרי משנה תעמוד לי ולזרי, שלא תמוש התורה מפי ומפי זרי בזרע זרי עד עולם. וקוים בי בתאכילך תנחיה אותך,
ושוכבך תשמור עליך וקצות הרביעי תסיריך. כי בי ירבו ימיך ויוסיף לך שנות חיים אורך בי ומין בי בינה ושמאלה ושב לכבוד. אדוני עוז ועמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. תדל והתקדש שמי רבה, תלמד הוא עתיד והתייחדת ולחיה מתיה, לעסקה יתרון לחיי אלמל ובפני קרתא לירושלים ושכלל לחלה בגבי ומעקה פולחנה לכאורה מערה ולהטבה פולחנה דשמיא להטרה וימיר קודשה בריחום ולחוטא וקרב ויתפה פורקנה וקרב משיחם ויכון וביומכון ובחיי זכרו בית ישראל והעגלה ובזמן קריב ומירו אמן. אמן. יהיה שמי רבה מבורך לעולם יהיה שמי רבה מבורך לעולם לעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה בריחו ואלה מכל ברכתה ושירתה שבחתה ונחמתה דמירן ועלמה במירו אמן. ועל ישראל ועל רבניה ועל תלמידיהם ועל כל תלמידי תלמידיהם ועל כל מדסקים באורייתא די בעטרה על דין בכל אתר ואתר יהיה לעון ולכון כשלמה רבה חינה וחסדה רחמי רחי רחם זוני רב וחי פוקנה וקדם עבודי ושמיה במירו אמן. יש שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עליהם ועל כל ישראל במירו אמן. עשה שלום וברומה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל במירו אמן. אני רוצה להגיד ליואב המיוחד שלנו, חזק וברוך, יישר כוח עצום, באמת אחד מהתלמידים המיוחדים שלנו שכבר נמצא באמצע השנה השנייה שלו ולומד ושוקד בתורה, ואתה רואה את הרצון שלו ועוד רצון ועוד רצון. ואני רוצה לגלות לכם שלפני שבוע, בדיוק פחות או יותר לפני שבוע, יואב כבר עשה עוד ציון. היה לנו איזה מסיבה פנימית של הישיבה והוציא לנו ככה עוד ציון. אז בעזרת השם, כמו שהוא הזכיר בסוף, שקדוש ברוך הוא יזכה אותו לעשות עוד הרבה סיומים, יישר כוח עצום, חזק וברוך. יאללה, מה טוב.